חברים, יש לנו פה הונדה אקורד שנת 2014 עם קודן של ריינג'ר שידע ימים טובים יותר. אפשר לראות שזה קודן עם הלוקה קווית. נעקוב אחרי החוט שיוצא ממנה ונגיע לתוך כספת. שימו לב, אפשר לראות החוט רץ פה ונכנס לנו, אפשר לראות אותו ממש כאן, נכנס לתוך כספת. תכף צריך לפרוץ אותה, להגיע ללוקה ולעקוף. אז בסוף לא היינו צריכים לנסר את כל הכספת, פשוט פתחנו רק את החתיכה הזאת ואנחנו רואים את שני החוטים של הניתוק. הלוקה, אגב, אם תסתכלו, יושבת פה לפנים. נגשר ביניהם ותכף ננסה להניע. תולה מפה את הגישור שעשינו, סגרנו אותו יפה, הרכבנו חזרה את כל האוטו. קודם עדיין נצפצף, תכף נתפפל בו שיסטוק. סאר סוויץ', אין מפתח, ירוק מעבב. וברוך השם, הרכב מניע. שיהיה בהצלחה.